טוב לאדם, טוב מאוד לאדם שיהיה לו חדר מיוחד, מיוחד לו לבדוק, לעסוק שם בעבודת השם, בתורה ותפילה, ובפרט בהתבודדות ושיחה לבינו לבין קונו, שלזה צריכים בוודאי חדר מיוחד. אחד פעם שאלתי אותו, מה העניין פה? הוא אומר לי, יפה, למה לעבודה צריך משרד? אדם עובד מזה, שם לו חדר מיוחד. הסדר, גם חדר מיוחד, אפשר להגיד, זה גם איזה מקום, איזה פינה מיוחדת, בכלל, פינה מיוחדת בה. באיזה חצר, באיזה מקום. כתוב שמקום קבוע זה דבר טוב. שהמלאכים יודעים, גם בתפילה צריך לעשות מקום קבוע. טוב, אמר רבנו זכרונה לברכה, שאפילו ישיבה בעצמה שיושבים בחדר מיוחד לבדו, גם זה טוב מאוד. ואף על פי כן, אפילו אם אין זוכים שיהיה לו חדר מיוחד, אף על פי כן יכולים להתבודד ולדבר בינו לבין קונו. אמר רבנו זכרונה לברכה שתחת הטלית הוא גם כן חדר מיוחד. אז היום אדם נוסע ברכב שלו, נוסע לא יודע לאיפה, אז יכול גם לעשות לו, זה גם חדר מיוחד. או שהוא הולך ברגל לאיזה מקום, יעשה את עצמו מדבר בטלפון, אם חושב שיגידו שהוא משוגע. כי כשמשלשלין הטלית על עיניו יכולים לדבר בינו לבין קונו מה שרוצים, גם יכולים להתבודד ולפרש שיחתו כששוכב על מיטתו ומכסה עצמו בסדין, כבר במקום אחר שכך נהג דוד המלך עליו השלום, שזהו בחינת הסחה בכל לילה מיטתי. גם יכולים לשב על הספר ויסברו אחרים שהוא לומד, והוא יכול אז לדבר בינו לבין קונו. ועוד יש איזה כמה תחבולות למי שחפץ באמת לנהוג הנהגה הזו של התבודדות העולה על הכל, שהוא יסוד שורש הקדושה והטהרה והתשובה, כמובן כמה וכמה פעמים, אבל טוב יותר להשתדל שיהיה לו חדר מיוחד. תראו, בשיעור הזה אתמול היה איזה מישהו, הוא אמר לי, תדע לך, עוררת בי את ההתבודדות, והתחלתי להתבודד. שמח, פחות יש תוצאות. טוב, זהו, מספיק? עוד אחד. עוד אחד. סיפרו לי, רש עין וב, סיפרו לי שפעם אחת היה מדבר עם אנשיו, והיה מוכיח ומייסר אותם הרבה בדברים על שעדיין אינם עובדים את השם יתברך כרצונו. כדרכו הטוב תמיד לדבר רק מזה. אחר כך, אחר שוכח אותם הרבה, ואחר כך נתרצה להם קצת והתחיל לקרבם ולדבר עם ההם רכות, ואמר, מה אני רוצה מהם? הלא אף על פי כן הם אנשים קשרים, והתחיל לדבר על ליבם. ואחר כך ענה ואמר, בוודאי אתם אנשים קשרים, אך אילו השם יתברך קטן, כמו אנוכי, בוודאי עדיין מאוד בעבודה שלכם. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא היה כמוני, אומר רבנו, זה מספיק העבודה שלכם, כן? אבל באמת השם יתברך גדול מאוד מאוד. על כן בוודאי צריכים לחזק כל פעם ברצון חזק לעובדו כראוי, לעבוד אותו יתברך שלגדולתו אין חקר. והרים אז את עצמו והגביע עדיו למעלה ואמר, אבל השם יתברך גדול כל כך וכו'. כנ"ל, ונשא עדיו למעלה בתנועה נפלאה, לרמז על הפלגת גדולתו יתברך. אז אנחנו, מה אנחנו לומדים מפה מכל הנושא הזה, רבותיי? שצריך לעבוד את השם בכל הכוחות, עד שאדם, איך אומרים? אפילו טיפה מהאדם לא נשאר, רק לעבודת השם. עוד אחד אחרון, זה קטן. טוב, רש עין זין. אמר שמעולם לא שתה אפילו מים קודם התפילה, והקפיד מאוד על אלו השותים קפה, כרוצה בזה קודם התפילה. אף על פי שלהלכה מותר קפה בלי סוכר, רוטה בלי סוכר או מים, אבל כותב רבנו שיש שני שר השופטים ושר האופים שנמצאים בקנה ופרעה מאחורה, שעל ידי השתייה הם נזונים מהאוכל וכמובן מפריעים בעבודת השם. אך טוב, עוד אחד אחרון. אמר שנמצאים כמה מאמרים בזוהר הקדוש שגילה רבי שמעון בר יוחאי לתלמידיו אחרי הסתלקותו, וזה עניין בחיבור הקדמה שכתוב בזוהר הקדוש פרשת פנחס ובשאר מקומות, כי העולם אינם מבינים מהו עניין בחיבור הקדמה. האמת שהוא גילה להם כמה תורות אחר פטירתו, ומה שגילה להם קודם קרא חיבור הקדמה, ובזה מיושב היטב מה שנמצאים בספרי הזוהר הקדוש בתיקונים, פירוש על ממרות האמוראים שהיו אחר רבי שמעון בן יוחאי בר יוחאי זמן מרובה. אך באמת אלו המאמרים גילה רבי שמעון בר יוחאי אחר פטירתו, ואז כבר היו אלה האמוראים בעולם. אחר כך מצאתי עניין זה באיזה ספר. טוב, זה עד כאן רש עין תת אנחנו, טוב, אני מקווה שאנחנו, אוקיי.